חברים, בוקר טוב ומה נשמע ומה קרה הולנדה? תחדו אותי ותהנו. אני לא מגיע למה שיר, אבל זה ריקוד. אני אשמח מאוד אם פשוט תהיו... פשוט אני אעשה תנועות לאל ואתם תחזרו את זה, כמו דאס דאנס. אבל רק אני בדאס דאנס הזה, אז בואו נזה. Just dance, Ivy. Just dance, Ivy. Mau nikat. Yesh lanu televizya, yesh lanu salon. Zat no sinza. Az ni sama galak. Ma telefon shiram. Shalom, shalom. Shinta zehu. Shalom. אתם נהנתם? כן, כן. שמת את המערכת בתיק? לא. אז קדימה. תמסי. אז... לא. תמי בבקשה בתיק את המערכת. מחולקות אצלי בלב לפי תקופות חלקן טובות, חלקן טיפה פחות